בשלב הזה אנחנו נגדיר את הבקרים. הפעולה הראשונה שנעשה, לסרוק את הרשת ולמצוא את הבקרים הזמינים. נלך לכפתור ה-Add Controllers, נלחץ עליו, והמערכת תסרוק ותמצא את הבקרים הזמינים ברשת. הבקרים יוצגו בטבלה, אנחנו נראה את השם הדיפולטיבי שהמערכת נתנה, את כתובת ה-IP של הבקר, את המודל, כולל מספר הדלתות שיש לכל מודל, אם זה בקר של דלת 1, בקר של 4 או 2 וכן הלאה. את כתובת המק, סאבנט, גייטווי והגרסה. הפעולה הבאה שנעשה זה לסמן את הבקרים שאנחנו רוצים לעבוד איתם, ולהעביר אותם מטבלת הרשתות, הבקרים שנמצאו ברשת, לטבלה של הבקרים במערכת. לצורך כך נלחץ על כפתור ה-Add, אוסף, והבקרים יעברו מהטבלה העליונה לטבלה התחתונה. בשלב הבא נלחץ על כפתור העריכה, ניתן לבקר שם שנדע שזה הבקר שמולה אנחנו עובדים, וניתן לו כתובת IP ברשת שלנו, כתובת סטטית. כמובן נמלץ להכין כתובות בראש, נלחץ על כפתור ה-V. המערכת תיצור תקשורת עם הבקר, וברגע שתהיה לנו תקשורת מול הבקר, הסטטוס ישתנה מאדום לירוק. נערוך גם את הבקר הבא, שוב ניתן לו שם, כתובת LP, ונלחץ על הכפתור V. ברגע שהסטטוס ישתנה לירוק, נשמור את הבקרים, נשמור את הנתונים, והבקרים יעברו לטבלה הראשית. בשלב הזה אנחנו נראה שהמערכת תקפיץ לנו התראה והמלצה לשנות את שמות הדלתות. הסיבה לכך היא מאחר והמערכת מקימה הדלתות באופן אוטומטי לבקרים, אז לבקר ותיתן להם גם שמות דיפולטיביים. אז לבקר הראשון הקודן תהיה דלת 1 והיא תקרא לו דור 1. לבקר של 4 דלתות יהיו 4 דלתות והיא תקרא להם דור 1, דור 2 וכן הלאה. אז בעצם ייווצר מצב שיש לנו פעמיים דור 1. כדי שבהמשך נוכל לדעת מול איזה דלתות אנחנו עובדים, אז אנחנו נבחר לערוך את הדלתות כבר בשלב הזה. תיפתח טבלה עם שם הבקר, כתובת המק, שם הדלת, וכמו שנראה באמת יש לנו פה פעמיים דור 1, ולפעמים יש מספר דלתות עם אותו שם, אז כדי להימנע מזה אנחנו ניתן לדלתות שמות ספציפיים. נעשה את זה מתוך בחירה שהמערכת כבר בוחרת, ונעדכן. כעת יש לנו את שני הבקרים בטבלה הראשית, אנחנו נראה שהסטטוס ירוק, ומתחת לכל בקר גם נראה את הדלתות שלו, בקר 4 דלתות, נראה את 4 הדלתות, ולמעשה כבר בשלב הזה אנחנו יכולים לגשת לכפתור פעולות, לפתוח את הדלתות, ואנחנו נראה שבעצם אנחנו יכולים לבצע כבר בדיקות מול הדלת, לראות שזו הדלת הנכונה, שבאמת הדלת הרלוונטית נפתחה לנו, ובכלל לבצע בדיקות. ניתן גם להיכנס לעריכה של הדלתות כבר בשלב הזה, אבל אנחנו נבחר לעשות את זה מתוך כרטיסיית הדלתות. כפתור נוסף שכדאי שנכיר, כפתור ה-Options, האפשרויות, למעשה בו אנחנו יכולים לאפס את הבקר, Initialize, או לעשות Full Download, הורדת כל הנתונים לבקר. הורדת נתונים ניתן לעשות או לכל בקר באופן ספציפי, או לסמן את הבקרים, או את כל הבקרים שאנחנו רוצים, ללכת בכפתור ה-Action, ולבצע Full Download לכל הבקרים. עוד כפתור שכדאי להכיר, כפתור ה-Active, למעשה אנחנו יכולים להעביר כל אחד מהבקרים ממצב של Active למצב של Non-Active, מה שאומר שלא תהיה לנו תקשורת מול הבקר. כל הנתונים נשמרים בבקר, והבקר יכול לעבוד אופליין, ממשיך לעבוד ולפתוח דלתות, אבל למערכת לא תהיה תקשורת מול הבקר. תמיד נוכל להחזיר אותו למצב אקטיב על ידי לחיצה על הכפתור, והמערכת תחזור לעבוד מולו בצורה מלאה. במידה ונרצה להוסיף עוד בקרים למערכת, תמיד נוכל לגשת לכפתור ה-Add Controller, לסרוג עוד בקרים ולהוסיף אותם. בשלב הזה חשוב גם להכיר את כפתור ה-Add Manually. למעשה אנחנו יכולים להוסיף בקרים בצורה ידנית. על ידי שנלחץ לכפתור ה-Add Manually תיפתח טבלה,
ובה אנחנו יכולים להזין את הנתונים באופן ידני, את שם הבקר, את המודל, לכתוב את ה-IP ואת הפורט. מתי כן נצטרך להשתמש בהגדרה ידנית של בקר? כשהבקר לא נמצא ברשת, בקר מרוחק, ואז נוכל לשים פה, לצורך הדוגמה, כתובת חיצונית עם פורט, ולעבוד עם הבקר, לעבוד מול הבקר מרחוק. לפעמים גם יש רשתות עם מוצלבות שלא ניתן למצוא את הבקרים, או מסיבות כאלה ואחרות שקשורות להגדרות של הרשת. במצב הזה גם נוכל להגדיר את הבקרים באופן ידני. בשלב הזה, אחרי שסיימנו להגדיר את הבקרים, לתת שמות לדלתות, ראינו שיש לנו תקשורת, אנחנו יכולים להמשיך לשלב הבא, לדלתות, ולערוך שם את הדלתות.